כל הצרות שאנחנו שומעים וכל הצער שאנחנו רואים זה צער השכינה. כל אדם שיש לו צער בתוך ביתו, כל כאב שיש בכל העולם, זה צער השכינה. היה את הגאון הקדוש רבי מאיר מאפטה, בסוף הספר שלו אור לשמיים, הוא אומר שהרי אנחנו יודעים שכל צער וכאב שיש לכל עם ישראל, זה נאמר בכל צערתם לא צער. הקדוש ברוך הוא כואב את הצער הזה כמו שהיהודי כואב. הצער שיש למשפחה, הצער שיש לאדם, זה הצער שהוא נמשך מלמעלה. ומהצער של השכינה אלינו פה זה יורד בקצת. הצער שאנחנו פה מרגישים הוא קטן לאין שיעור בכלל שאפשר לדמות לעומת הצער של השכינה. השכינה מבכה, ובשעה שהאדם מסתלק מן העולם, יש קול צעקה שהולך ונשמע מסוף העולם ועד סופו. רואים שהקדוש ברוך הוא בצער וכואב לו על המצב שאנחנו, עם ישראל, נמצאים בו. והשם יתברך מודיע לנו את הצער הזה בשביל שאנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים להמשיך בגלות הזאת. העיניים לא נשואות לשמיים כבר. העיניים כבר התרחקו, ואז רואים את השבר שיש בעולם, רואים את הכאב ואת הסבל שהעם שלנו עובר. כל הצער הזה של כל אישה ושל כל איש וכל מועקה זה צער השכינה ממש. ואדם שמרגיש את הצער הזה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מרמז לו, תתפלל על השכינה. להבין שכל צער שיש לנו זה לא נמשך מאיפה שהוא בעולם, זה נמשך מהשכינה. השכינה מודיעה לנו את הצער הזה ומבקשת מאיתנו, בקשו רחמים, תבקשו עליי רחמים, תבקשו שלא יהיה לי את המועקה הזאת, תבקשו שאני כבר יהיה ייחוד בין קודשא בריך הוא שכינתא. ולכן תמיד אני ממליץ לכולם לומר לפני ברכה, לפני כל דבר, נגיד לשם ייחוד קודשא בריך הוא שכינתא.